מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, האנשים להם חיכינו בהגשת איריס לונדון זולטי, כאן אצלנו ברדיו החברתי הראשון. אנשים להם חיכינו הגיעו כבר לכאן קרן אור מתוך ענן מראה שבא הזמן כמו פרחי הבא על פני שדות שלפים יודעים כיצד לשלוח עם הרוח עוד זרעים הם לוחשים ערבות ומבקשים קרבה בנחת מכינים עוד מקום לאהבה חיבור נבנה מרגע של כנות ושביל צדדי מוביל אל יופי ופשטות אנשים חולמים בוראים אפשרויות מוצאים ביחד דרך וכוח לשנות כמו גשמים רבים באים נאספים ברור להם ולנו יקרו דברים טובים אחר צהריים טובים לכם, יום רביעי, השעה 5, ואנחנו בתוכנית האנשים להם חיכינו, ברדיו החברתי הראשון, שיש פה תוכניות נהדרות, ואתם מוזמנים להוריד את האפליקציות לאנדרואיד ולאייפון ולשמוע אותנו. יש פה באמת מבחר מדהים של שדרנים ותוכניות, ובתוכנית שלנו, האנשים להם חיכינו, אנחנו נפגשים כל יום רביעי בשעה 5 עם אנשים שחולמים ועושים למען החברה בישראל. וזה מאוד מרגש אותי, מיקי, לחזור איתך לשגרה. עם ארגון כזה מפואר שאת עומדת בראשו, ושנשמע עליו היום. החגים מאחורינו, ואנחנו ככה פנינו לשנה החדשה, ונמצאת איתי היום מיקי דהב, נכון? נכון. מנכלית של הרוח הישראלית, זה ארגון בת, נקרא, של הסוכנות היהודית. נכון. ואתם עושים המון, המון, המון דברים, כבר המון שנים גם. נכון. נכון, זה ארגון... 21 שנים. 21 שנים, בואי תתקרבי למיקרופון. ואנחנו נתחיל כמו שאני מתחילה עם כל האורחים שלי שתספרי קצת על עצמך, כי הדרך כשהגעת לעולם החברתי היא לא מובנת מאליה, היא לא טריוויאלית. נכון. שסיימתי את השירות הצבאי בדובר צה"ל, התחלתי בלימודי ארכיטקטורה, ומהר מאוד אחרי שנתיים בארץ עברתי ללונדון עם מי שברבות הימים היה בעלי, כבר למעלה מ-30 שנה. וכשחזרנו ארצה אחרי 4 שנים התחלתי לעבוד במשרד האדריכלים. לבעלי היו תוכניות אחרות והוא לקח אותנו לטיולים בעולם במסגרת של שליחויות. ומצאתי את עצמי גם בבלגיה בפעם הראשונה במשך 4 שנים ואחר כך בתאילנד, בבנקוק במשך 4 שנים. עסוקה מאוד בעניינים של הקהילה הישראלית והיהודית. יושבת בוועד מנהל של בית ספר יהודי ובית ספר בינלאומי, אחראית מטעם עצמי ומטעם השגרירות על סדר פסח משותף. על אירועי תרבות. לגמרי, על הרבה מאוד אירועים וחגים, והיה לי חשוב שנעשה את הכל ביחד. ועסקתי בהרבה פעילות חברתית, בקליטה של ישראלים שהגיעו, משפחות חדשות שהגיעו לבית ספר ולקהילה. ובכל פעם שחזרנו לארץ, חזרתי למקצוע האדריכלות. עד שבפעם האחרונה שחזרנו, אחרי בסך הכל 12 שנים בחול,
עשיתי איזשהו חישוב מסלול מחדש, רציתי... בעקבות איזשהו אירוע או סתם בגלל שחזרתם? בגלל שחזרנו, בגלל שהילדים... יש לך שלושה ילדים? שלושה ילדים חמודים שלא היו לגמרי מאופסים על העברית ועל הבית ספר, וחשבתי מה אני רוצה לעשות באמת גם בשביל עצמי. הייתה לי הזדמנות פתאום להתחיל מחדש. ריסטארט. לגמרי. וככל שככה חשבתי שאני רוצה לעשות משהו שירגיש לי טוב, שהערך שלו יהיה מעבר לערך לעצמי ומעבר לערך של לעשות בית נורא יפה וישמח משפחה אחת, לעשות דברים יותר רחבים בהיקפים יותר גדולים. למרות שגם כשעבדתי כארכיטקטית תמיד העדפתי פרויקטים ציבוריים. הייתי מעורבת גם בפרויקט של בית חולים ושל בית ספר און בצהלה. מכירה, בית ספר מקסים. כל מיני באמת פרויקטים רחבים יותר. ובתחילת הדרך קיבלתי הצעה לעבוד בחברה להגנת הטבע. בעצם חיפשת במגזר השלישי, בעולם החברתי, הצעות עבודה. נכון. ונורא שמחתי על ההצעה הזאת ששילבה פעילות סביבתית, שהייתה אחת האג'נדות המרכזיות שהתרכזתי בהן גם בלימודי הארכיטקטורה שלי. שבזמנו, סוף שנות ה-80, תחילת ה-90, זה היה די חדשני, ושמחתי שיש לי הזדמנות לקדם את זה. ומשם עברתי לארגון נוסף לויצו, שגם בויצו העולמית מאוד התחברתי לאג'נדה הנשית, וקידום נשים, וכוח והעצמה נשית. ומשם עברתי לרוח הישראלית. אז עשית כמה תפקידים לפני, חברתיים לפני הרוח הישראלית, ואז הגעת לשם, נחתת שם. נכון. ומה את מוצאת? הרוח הישראלית ארגון משגע, שבאמת... בטיפה מקרבת, שיש בו פשוט אנשים מקסימים. אני חושבת שיש לי את הזכות מדי יום לפגוש את ישראל היפה. נכון, לי יש פעם בשבוע. נכון, וזה לא מובן מאליו. נכון. לעבוד בחברת אנשים כאלו, להיות בחברת אנשים כאלו. אני עובדת עם הרבה מאוד מתנדבים, החל מהדירקטוריון שלנו, שעומד בראשו משה אטיאס, שהוא בן אדם שמגיע מההייטק, מחברת מטריקס, ומוצא הרבה זמן ואנרגיה להשקיע בארגון כבר הרבה מאוד שנים. היושב ראש הכבוד שלנו הוא טל ברודי. ברור, הוא הכי מזוהה עם הרוח הישראלית. נכון, שהוא היה מהמקימים של הארגון ועד היום פעיל בצורה בלתי רגילה, ועוד הרבה אנשים פשוט נפלאים. אז בואי רגע ונעשה סדר מההתחלה. מה זה הרוח הישראלית? אז הרוח הישראלית... לשם מה הוא קם? מה הרעיון שעומד מאחוריו? חוץ מזה שיש לזה שם באמת מאוד יפה. את הקרדיט לשם, זה לא סתם שיש לרוח הישראלית שם כל כך יפה, כי את השם נתן אהוד מנור, זיכרונו לברכה. כן, כן. ומימיו הראשונים של הארגון, הוא היה מתנדב מאוד מאוד פעיל. לצערי, לא הייתה לי את הזכות להכיר אותו, אבל יש לנו אירוע שנתי שבו אנחנו מעניקים את אות הרוח הישראלית על שם אהוד מנור, לפילנטרופ ומתנדב על עשייה יוצאת דופן בתחום החברתי מדי שנה, ואת האות הזה מעניקה אשתו אופרה כל שנה. מקסים. כן. אז הרוח הישראלית היא בעצם חברת בת של הסוכנות היהודית, והוקמה במטרה אחת, לערב את הציבור הישראלי... לפני כמה שנים? 21 שנה. 21 שנה כבר, וואו. כן, כבר עוד מעט 22. אוקיי. והמטרה הייתה לערב את הציבור הישראלי בעשייה חברתית. והכוונה בלערב היא הכי רחבה שהיא יכולה להיות. מי שיכול לתת מהזמן שלו, מתנדב. יש לנו קרוב ל-1,000 מתנדבים מדי שנה ש... באמת עושים עבודה מאוד משמעותית, לתת את הידע, הרבה אנשים באמת נותנים תורמים בנדיבות מהידע שלהם, והרבה מאוד אנשים אחרים תורמים כסף, בשביל לאפשר את כל הפעילות שאנחנו עושים. בשנים האחרונות אנחנו מרכזים את כל המאמץ הזה, את הכסף, את הידע ואת הזמן, בפרויקטים של הסוכנות שמכוונים לאוכלוסיות מה...
פריפריה חברתית, כלכלית, גיאוגרפית של ישראל, ובעיקר אצל ילדים, בני נוער וצעירים. ואתם פזורים בכל הארץ. עשייה לגמרי, אני אמצאת בכל הארץ. את נוסעת הרבה. אני נוסעת המון, אני נוסעת המון, אבל זה כיף גדול לראות בעיניים את העשייה. וזה מערך גדול של אנשים שעובדים בזה, או שהרוב בנוי על מתנדבים שעושים את העבודה? זה מעניין שאת שואלת, כי הרבה אנשים בטוחים שזה ארגון של עשרות אנשים, אבל אנחנו 10 בסך הכל. אבל כמו שאמרתי, קרוב ל-1,000 מתנדבים. כך שהמכפלות של כל עובד אצלנו הן עצומות. כן. ותורמים יש לנו 10,000 לאורך השנים, וכ-10,000 מדי שנה. כך ש... כל הקבוצה האדירה הזאת היא שותפה לעשייה. אי אפשר אחד בלי השני. בלי התרומות אי אפשר לעשות שום דבר, ובלי המתנדבים באמת... ובלי אנשי המקצוע גם אי אפשר לעשות. זה הכל קשור אחד בשני, וזה מקסים. אנחנו נשמע איזשהו שיר שבחרת, לכבוד שובך לארץ אולי, נכון? נתחיל בכמה טוב שבאת הביתה. אוי, נפלא. נכון? ואחר כך אנחנו נמשיך ככה, נעשה איזה צלילה לעומק הפעילות ונשמע עוד על העשייה. בסדר? בשמחה. אריק איינשטיין שלנו. ספר איך היה ולמה לא שלחת גלויה לא שלחת גלויה כמה טוב שבאת הביתה קצת רזה אבל זה חשוב עשית חגים עשית דברים, ראית קצת צבעים אחרים, ראית קצת צבעים אחרים, כן, צבעים אחרים. אך כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן. כמה שזה טוב, טוב. כמה טוב שבאת הביתה, בית זה אומר כבר הכל. היה לך חם, היה לך קר, אתה עכשיו יותר מאושר, כבר יותר מאושר. כמה טוב שבאת הביתה כאילו שיצאת, יצאת רק אתמול הכל פה נשאר אותו הדבר אתה עכשיו יותר מבוגר אתה עכשיו יותר מבוגר כן, יותר מבוגר שבאת
שבאת הביתה, כמה טוב שבאת אליי, כמה טוב שבאת אליי, כן, שבאת אליי. אך כמה שטוב אתה כאן, כמה שטוב אתה כבר כאן, כמה שזה טוב טוב. כמה טוב שבאת הביתה. כמה טוב שבאת הביתה, מיקי, שחזרת אלינו והצטרפת לרוח הישראלית. תודה. אני ממש מרגישה שהם זכו, שהם זכו בך. אני זכיתי, אני זכיתי. הזכותי שלי לגמרי. אז אנחנו נמצאים פה ברדיו חברתי ראשון, בתוכנית האנשים להם חיכינו, ואנחנו מדברים על ארגון בשם הרוח הישראלית, שהוקם כדי לערב את הציבור הישראלי בעשייה החברתית. נכון. ואתם מצליחים לעשות את זה. לגמרי. לגמרי. אז בואי, תספרי לנו קצת מה. מה עושים בשביל לערב את הציבור הישראלי, שלא כל כך, דווקא חלק כן אוהבים להיות מעורבים, אבל לא כולם. אני הגעתי למסקנה שאנשים שהם עסוקים, הם האנשים שהכי כדאי לערב אותם. נכון. אם את רוצה את הזמן של מישהו, זה תמיד זמן של מישהו שעסוק. אם את תראי את המתנדבים שלנו, טייסים ורופאים, וגם יש הרבה גמלאים שהם פעילים, אבל אנשים שהם, את יודעת, הזמן שלהם מחושב והם אקטיביים מאוד, וזה חשוב להם, אז הם מצליחים להכניס את זה ולהיות מאוד יעילים. אז מה אתם עושים בשביל לגייס אותם ולגרום להם לרצות להיות חלק? אז יש לנו הרבה מאוד פעילות, הלב של העשייה שלנו נמצא בכפרי נוער ברחבי הארץ, גם במכינות קדם צבאיות וגם בתוכניות אחרי השירות הצבאי. מה זאת אומרת, זה דברים שאתם הקמתם או שאתם פשוט התחברתם אליהם? זה דברים שהסוכנות היהודית הקימה ומפעילה, ואנחנו מתחברים ויוזמים בהם כל מיני תוכניות. ובאמת למתנדבים יש תוכניות נפלאות. למשל בכפרי הנוער יש לנו כמה תוכניות של מתנדבים, אחת מהן מפורום של מנהיגות, של מעין ועדה מייעצת של אנשי מקצוע מתחומים שונים, שנפגשת באופן קבוע עם מנהל כפר הנוער. כדי לייעץ לו, לתמוך בו. כדי לייעץ, לחלום ולהוציא לפועל פרויקטים. זאת אומרת, זה לא רק דיבורים, אלא אם מנהל כפר רוצה למשל להקים מטבח לימודי, אז הם מוציאים את אנשי הקשר ואת מי שיכול לתרום את הדברים. הם עוזרים לו לחלום ולהגשים. לחלום ולהגשים לחלוטין. אנחנו לא רק בצד של הדיבורים, אלא בעיקר בצד של המעשים. היא יכולה לעזור בתכנון אדריכלי, בתכנון הנדסי, בתכנון של כוח אדם, בהרבה מאוד דברים מעשיים. יש לנו קבוצות של רכיבה על אופניים שנקראות רוכבים עם כוכבים. בכל אחד מהכפרים יש קבוצה כזאת, ויש קבוצה של מתנדבים שמלווה, שרוכבת יחד עם בני הנוער, ועושה סוג של מנטורינג בזמן הרכיבה. הילדים והמתנדבים רוכבים פעם בשבוע, ולפעמים גם אם הם נשארים לשבת בכפר, אז פעם נוספת ביום שישי, לרכיבת יום שישי. ובמהלך השנה יש לנו כמה אירועים שמערבים את הרכיבה ואת המתנדבים. אירועי סי כאלה. אירועי סי, שהאירוע הגדול שבהם מתקיים בניצנה, בדרום, שגם שם אנחנו מאוד פעילים, במשך יומיים. מקסים. מקום משגע, שאפשר תוכנית שלמה רק לדבר על כל ה... נכון, אני מתזמין אותו, את דוד פלמח. נכון, את כל הניסים והנפלאות שקורים שם, מכפר נוער בדואי וכפר נוער חרדי, וגששים, גמלאי שנת שירות שמגיעים לשם, ובאמת מכינות קדם צבאיות, הרבה מאוד פעילויות קורות שם, ואנחנו מגיעים לשם בדצמבר. כל קבוצות הרכיבה, מהרבה מאוד כפרי נוער, לא רק מאלו שאנחנו נמצאים בהם, מכל רחבי הארץ. ועושים איזה מסע כזה. ועושים מסע תחרותי. תחרותי אפילו. תחרותי, וזה נעשה יחד עם המנהל לחינוך התיישבותי, עם מנחם דרוקר, שעומד בראש מנהל הספורט שמה. חגיגה. זה חגיגה אמיתית, כי הילדים מגיעים באמת לא רק ליומיים של רכיבה, אלא ליומיים של ערכים, של חיבור לטבע, חיבור למורשת, חיבור למתנדבים שמלווים אותם. ואת כל האופניים מסיעים לניצנה. את כל האופניים מסיעים לניצנה, ואת כל האופניים, צריך להגיד, אנחנו רוכשים הודות לתורמים הנפלאים שלנו, וגם מביאים
מדריכים מקצועיים על רכיבה על אופניים, וזה באמת הפנינג, ואני קוראת לכל מי שאוהב לרכב על אופניים, ליצור קשר עם הרוח הישראלית. ולהגיע. להגיע, גם יכול להתחבר לאחת מקבוצות הרכיבה לאורך כל השנה, וגם אנחנו תמיד זקוקים למתנדבים בניצנה, כולם ישנים ביחד באוהלים בדואים, במתחם של אוהלים בדואים בכפר. וואו. נהנים מארוחת ערב משגעת על האש, מטיולי לילה, מהרבה אווירה, שגם החבר'ה הבדואים יוצרים שם, וזה באמת קסם של דבר. אירוע נוסף יש לנו בצפון, דווקא בכפר הנוער רמת הדסה, שגם בו יש מרוצי שליחים, וגם אליו מגיעים כפרים מכל הארץ. של ספורט. של ספורט, של רכיבה על אופניים. רכיבה על אופניים. כן, של הרכיבה על אופניים. זאת תוכנית שנייה שמערבת הרבה מאוד מתנדבים, ותוכנית שלישית היא תוכנית של מנטורינג. ראינו בכפרי הנוער שהחבר'ה הצעירים מגיעים להישגים מאוד יפים, באמת תודות לעבודה מאוד מאומצת של צוות כפרי הנוער. בכמה כפרים בערך אתם מעורבים? אנחנו מעורבים בחמישה, ברמת הדסה, בקריית טבעון, בבן יקיר, שזה כפר נוער דתי בכפר הרועה, בהדסה נעורים, בבית ינאי, בקריית יערים, באבו גוש ובקדמה, בדרום, ובניצנה, שפחות מעורבים ברמה היומיומית בגלל המרחק משם. אז תוכנית המנטורים. תוכנית המנטורים. מופעלת בחמישה הכפרים האלה? נכון. כן. ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו יחד עם צוות הכפר ועם בני נוער שאומרים שהם רוצים, מזה עם צעירים שהם חסרי עוף משפחתי, שהמשפחה או שהיא משפחה של עולים וההורים מתקשים לתת תמיכה לתוך השירות הצבאי או מסגרות קדם צבאיות, או שחסרים, חסרה לגמרי נוכחות של הורים ברקע. ובעצם עושים חיבור בין מנטור שהוא מבוגר, בעל ניסיון אישי ורצון טוב, עשה בדיוק, לבין צעיר, כשמנטוריות לבחורות ומנטורים לבחורים. והמנטורים יוצאים לדרך הזאת כשהם יודעים שהם מתחייבים לליווי של 5 שנים. וואו. כן, ליווי מאוד מאוד משמעותי. הם... נשארים עם אותו, עם אותו צמד? בחור לגמרי, לגמרי, וואו. במשך 5 שנים. הם לא לבד בדרך הזאת, שהיא ברור. דרך לא פשוטה, הם מקבלים הרבה מאוד הדרכה והכנה בראשית הדרך ולאורך כל התהליך. ואנחנו נמצאים כבר במחזור החמישי, זאת אומרת שיש מנטורים שהם כבר 4+ שנים עם ה... חניכים או חניכות שהיו בוגרי כפרי נוער. מתחילים את זה מה, בכיתה זין? מתחילים את זה דווקא בתחילת כיתה י"ב. לאורך הצבא אחר כך. לאורך הצבא, שהמטרה היא לעשות את נקודות המעבר. הבנו שנקודות המעבר... הן קריטיות. הן הקריטיות, והן המועדות לפורענות. אז מה עושים ביחד? קודם כל נפגשים ומדברים. הרבה. ומנסים כל הזמן לחשוב על הצעד הבא, לחשוב על העתיד, לייצר איזושהי תמונת עתיד, לפתוח אופקים, לצאת לבלות ביחד, ללכת לתיאטרון, ללכת לכדורגל, ללכת לכדורסל, ללכת סתם. חיבור. כן, לחבר באמת מלב אל לב. חיבור בין שני אנשים, חיבור של אהבה, חיבור של חברות, של ידידות, של אמון הדדי. ומכאן באמת לתת גב מאוד משמעותי לאותם צעירים שברוב הפעמים אין להם. המנטורים הם הבן אדם שהם התייעצו איתו על כל שלב, והמנטורים בעצמם מקבלים הרבה מאוד ידע, למשל על מכינות קדם צבאיות, על מסגרות של שנת שירות. יכולים לכוון אותם. בדיוק, לשם. על לימודי י"ג, י"ד, על כל המסגרות שקיימות לפני השירות הצבאי. ואחר כך לתוך השירות הצבאי. הרבה פעמים אנחנו רואים שהמנטורים הם אלו שמלווים אותם. לתקסים. לבקום אפילו. לבקום. אנחנו, הוואטסאפ שלי מלא בתמונות מרגשות שהמנטורים מתרגשים עד דמעות בבקום כשהם מלווים את החניכים. את הצעיר, את החניך שלהם לקראת הגיוס.
לפעמים הם הדמות המשמעותית ביותר שנמצאת שם איתם, ולפעמים לצידם נמצאת המשפחה והצוות של הכפר וחברים. ואיך אתם מגיעים למנטורים? איך אתם מגייסים אותם? בתחילת הדרך עשינו שיתוף פעולה עם ארגוני הגמלאים של המוסד והשבק. אגמון ושובל. אוקיי. ובעצם דרכם הגענו לאנשים נפלאים, באמת אנשים עם ערכים, עם הרבה רצון לתת, עם הרבה דבקות במשימה. זה בטוח. החבר'ה שלנו לא תמיד הם פשוטים וקלים, כן. ואני חושבת שבכלל לבחור או בחורה צעירים בגיל 18 לייצר קשר עם אדם בן 40, 50, 60, שהוא לא מכיר, שמגיע סתם ככה רק עם הרבה כוונות טובות, זה לא מובן מאליו, אני חושבת לכל אחד. נכון. ולפתוח ולסמוך ולהרגיש שזה שווה. נכון, נכון. והיום יש לנו מנטורים שבאמת מגיעים, חבר מביא חבר הרבה מאוד, והמנטורים שלנו מגיעים מכל המקצועות ופונים אליכם כבר. רחבי הארץ הרבה מאוד פונים אלינו, הם צריכים לעבור רעיון ולהשתתף ביום חשיפה שמסביר את כל הקושי שיש בתהליך הזה של מנטורינג, כי למרות שההצלחה שלנו היא באמת באחוזים של 85%. כן, הציוות הוא מאוד חשוב. נכון. הציוות הוא ממש, אנחנו עושים יום ציוות בכל אחד מהכפרים, וזה ממש יום שידוכים. כן. אנחנו תמיד מחפשים תחביב משותף, או אפילו מזהים פיזיים משותפים, או רקע, איזושהי היסטוריה משותפת, או באמת מנסים למצוא את החיבור הראשוני הזה, שייצר את השיחה הראשונית, את הקליק הראשוני, ולשמחתי אנחנו מצליחים. כן. מצליחים בדרך כלל, כן. איזה יופי. כן. ואלה שיסיימו עכשיו 5 שנים, זהו? אי אפשר לדעת. תראי, אנחנו אמרנו 5 שנים מתוך איזושהי נקודת מוצא, הנחת מוצא, שמי שיצר כן. קשר אמיתי וחברי ואוהב וקרוב, ומישהו לאורך 5 שנים, זה כבר פול לייף. לא יגיד בדיוק, כן. הוא לא יגיד, טוב, עברו 5 שנים, אז אני כבר לא מכיר אותך יותר. כן. אני יכולה לספר לך שגם אני התחלתי ככה קשר לפני 4 שנים עם בוגרת של אחד מכפרי הנוער, שהיא בחורה משגעת ומקסימה ומוכשרת בכל כך הרבה דברים. והיא אהובתי לנצח, היא לא, אין מצב שזה בגלל התוכנית שמסתיימת או משהו. כן. אנחנו לא בקשר. וככה אני חושבת כל אחד ואחד שמשתתפים בתוכנית הזאת, אחד על אחד מרגיש. נדע. זה ממש חיבורים, חיבורים, חיבורים. זה שעושים 5 שנים זה פעם ראשונה שאני שומעת. יש הרבה תוכניות, באמת יוצא דופן. יש תוכניות מנטורינג, אבל זה לשנה, ובאמת זה כזה, 5 שנים זה באמת התחייבות. תקשיבי, זה כמעט חצי נישואים, זה פשוט, זוגות לא מחזיקים כל כך הרבה זמן ביחד. זה מאוד נכון, ויש אנשים שזה מרתיע אותם, ומחליטים, למרות הרבה רצון טוב, הם חוששים, והם מחליטים שזה לא מתאים להם, אבל כל מי שנכנס יודע שזאת המחויבות שלו. וזה מדהים אותי כמה אנשים רוצים. שהם עסוקים וחיים חיים תובנים, ויש להם משפחות וילדים ולפעמים גם נכדים, מוצאים לגמרי את הזמן ואת הפניות ואת המקום בלב בשביל להכיל עוד בן אדם שמאוד יקר להם וחשוב להם והם רוצים בעיקרו. והתוצאות פשוט מדברות בעד עצמן. מדהים. כי החבר'ה הצעירים האלו עולים ופורחים. הרבה מהם מגיעים גם לתפקידים בשירות הצבאי, גם משתלבים במסגרות קדם צבאיות, מגיעים, מקבלים הרבה מאוד תעודות הצטיינות, וגאווה פשוט עצומה. מדהים. כן. מקסים. אז יש לנו את האופניים, יש לנו את תוכנית המנטורינג. ויש לנו את הפורומים של של הפורום של הוועדות המייעצות האלו. נכון, נכון. אני פשוט ככה מסדרת את עצמי לראות אם אני שמעתי והבנתי נכון, ויש עוד דברים? כן, אנחנו עובדים גם עם הרבה מאוד חברות עסקיות, כן. שכחלק מהאחריות החברתית שלהם רוצים לתת משהו בחזרה לקהילה ולחברה. ו
אנחנו למעשה עובדים היום עם למעלה מ-70 חברות, והייתי אומרת שאם בערך כ-20 מתוכם, אנחנו בונים יחד איתם איזושהי תוכנית התנדבות שייחודית לאותה חברה. וואו. וזה קורה בתוך כפרי הנוער או שבכלל? זה קורה גם בכפרי הנוער, זה קורה גם במכינות הקדם צבאיות, זה גם קורה בתוכנית פותחים עתיד, שהיא תוכנית שמתקיימת בתוך בתי ספר יסודיים בכל רחבי הארץ. ולכל חברה כזאת אנחנו בונים איזושהי תוכנית התנדבות לעובדים, שהיא בדרך כלל תוכנית לאורך כל השנה, שמייצרת גם כן קשרים מאוד מאוד מרגשים בין מבוגרים לבין ילדים וצעירים. ואני חושבת שהדבר הכי חשוב שקורה תמיד בקשר בין מתנדב לילד או צעיר, זה השיח הזה הבלתי אמצעי, והאפשרות של אותם ילדים וצעירים להכיר ילדים, להכיר מבוגרים, שאין שום אפשרות שהיו פוגשים בקהילה שלהם. אין סיכוי שהיו פוגשים אותם. ואם זה חבר'ה מההייטק, אז זה פותח להם פתאום עולם אחר. אופקים. ואם זה מהבנקאות ומדברים על כלכלה, זה נותן להם תובנות מסוגים אחרים. כל תחום עסקי שנכנס לתוך המקום הזה, מביא איתו את האושר שלו, וזה נורא יפה. ואני יכולה לספר לך איזשהו סיפור על חברת ורינט, למשל. חברת ורינט מתנדבת הרבה שנים עם ילדים בכפר הנוער בן יקיר. והילדים מגיעים אחת לשבוע, לפעמים אחת לשבועיים, תלוי, הם מגיעים למשרדים של חברת ורינט, ועושים פעילות ביחד עם העובדים. זה יכול להיות מסביב למתמטיקה, זה יכול להיות מסביב לכישורי חיים, אנגלית, כל מיני דברים. ויום אחד אני פוגשת את אחד מהילדים שמשתתפים בתוכנית בכפר, והוא אומר לי, מיקי, אני חייב ללמוד אנגלית יותר טוב, את חייבת לעזור לי, אני חייב להשתפר, אני רוצה לעלות, אני רוצה לעשות בגרות ביותר יחידות. אמרתי לו, זה נשמע לי נפלא, אבל איך זה קרה? מה גרם לתובנה הזאת? כי אנגלית זה מקצוע שהוא חלש באופן קבוע, כי זה שפה שנייה. זה אצל כל תלמידי ישראל, אני חושבת. וגם הילדים שמגיעים לכפרי הנוער, הרבה פעמים מגיעים עם פער לימודים מאוד מאוד גדול, שיכול להיות לפעמים עד של 5 שנים. זה יכול להיות במצב שבכיתה ז' נמצאים בראשית קריאה. זאת אומרת שהפערים שצריכים להתמודד איתם הם מאוד גדולים, באנגלית הרבה פעמים נשאר ככה לסוף. אז אני שואלת, מה קרה? אמר לי, את לא תאמיני, תשמעי. הגעתי לוורינט, ישבתי עם החונך שלי, ואנחנו מדברים, ומדברים כל מיני דברים, ופתאום ביקש להפריע מי שיושב איתו בחדר, ואומר לו, סליחה רגע, אני צריך לסגור איתך פה איזה משהו קטן, ומדברים על משהו, ואז הוא אומר לו, תשמע, אני רק מבקש ממך, עכשיו שסיכמנו, תשלח לי מייל שמאשר את זה. הוא אומר, מבקש סליחה רגע מהבחור הצעיר, והוא אומר לו, שנייה, אני רושם את המייל, ואני איתך. הוא רואה שהוא רושם את המייל באנגלית. אז הוא אומר לו, עכשיו גמרתם לדבר בעברית, אתם יושבים אחד ליד השני, את המייל אתה כותב לו באנגלית? אז הוא הסביר לו, תשמע, אנחנו חלק מחברה גלובלית, המייל הזה יכול לעבור אחר כך הלאה לאיש צוות שנמצא בארצות הברית או במדינה אחרת, כך שאנחנו את כל התכתובת שלנו לאנגלית. עושים באנגלית. וזאת הייתה איזושהי הכרה כוח של השפה ובצורך בשפה האנגלית שמעולם לא עלה בדעתו. שיש לזה שימוש כל כך מיידי. שיש לזה שימוש מעבר לטלוויזיה או את יודעת למוזיקה שלפעמים זה חשוב. ופתאום, את יודעת, הייתה הבנה. וזה היה נהדר, זה היה רגע אהה כזה יוצא מן הכלל. ובעקבותי הרצון להשתפר בזה וללמוד את זה. נכון, נכון, נכון. וואו, את ממש, אני מרגישה שאתם מחברים המון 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 קהילות והמון חברות והמון פרטים גם בתוך נכון. המקומות האלה. נכון. מה את יכולה להגיד לי על הרוח הישראלית? באמת על הרוח הישראלית. יש? מה את מרגישה? אני חושבת שאני באמת זכיתי. לא על הארגון, על הרוח הישראלית. כן, אני אומרת, אני זכיתי, כן. כי אני, אחד הדברים שאני מקדישה להם הרבה זמן הוא גיוס כסף. בשביל לעשות את כל הפעילות הנהדרת הזאת, היא לא יעזור, צריך כסף. ואני מגיעה להרבה מאוד מנכלים של חברות ולאנשים עמידים, ואנשים גם ברמות ביניים. והרבה אומרים לי לא. הרבה מאוד אומרים לי... ככה זה גיוס כספים. הרבה מאוד אומרים לי לא. אבל כל אלו שאומרים לי כן,
וכל האנשים שמגיעים אחר כך להתנדב, הם אנשים שמגיעים באופן צנוע, באופן שבו הם רוצים לתרום את הטוב ביותר שיש להם, למען חברה טובה יותר, לא בשביל עצמם, רק למען ההרגשה הטובה נכון. שלהם, אלא באמת... בשביל שיהיה פה יותר טוב. בשביל שיהיה פה יותר טוב. אתמול דיברתי עם תורם, שתרם באינטרנט, תרם דרך אתר האינטרנט. זה גם צריך להגיד שיש אפשרות לתרום דרך האינטרנט, נכון, למי שרוצה נכון, להצטרף. דרך אתר הרוח הישראלית, והוא תרם סכום מאוד יפה, כמה אלפי שקלים, והוא כתב בהערה, בשם ילדיי ונכדיי, שיש להם כל אשר הם צריכים. וואו. והתקשרתי אליו אתמול, אמרתי לו, תשמע, זה היה כל כך, אמירה כל כך יפה, ואמר לי, זה 100% נכון, אני מתכוון לזה. לילדים ולנכדים שלי יש כל מה שהם צריכים, ואני יודע שאתם מטפלים בילדים ונכדים של מישהו שאין להם. אז אני חושב שזה התפקיד שלי לתת גם למי שאין, כי לשלי יש כל מה שהם צריכים. אני רוצה שגם יהיה לאחרים. אני מוצאת שזה מוטיבציה של הרבה מאוד אנשים. פשוט לעשות טוב. פשוט לעשות טוב, ואני חושבת שזאת הרוח הישראלית במיטבה, באמת. שאנשים שלא אומרים, יש לי, עשיתי, לביתי, לילדיי, יש לי עוד. אני יכול לתת יותר, אם זה זמן, אם זה ידע, אם זה כסף, בשביל שיהיה גם לאחרים. והאכפתיות הזאת, ההתגייסות הזאת, היא לדעתי הרוח הישראלית. היא מה שמייחד אותנו לא רק בעיתות חירום, אלא באמת בכל יום ויום. לאורך כל השנה ולכל התקופות. לגמרי, לגמרי. אני שמחה מאוד שאת חושבת ככה. זה מרגש אותי ונותן לי תחושה של אופטימיות, את יודעת, בין כל הדברים שקורים פה, כן. שיש גם את זה. אני גם יודעת שיש את זה, אבל את ככה אומרת את זה באיזה דיווח מהשטח, וזה מאוד מאוד חזק. חד משמעית, אני חושבת ש... התפקיד שלך כאן ברדיו החברתי ומה שאת עושה הוא בדיוק להוציא את זה לאור. כן, לתת לזה במה. כי ממש. אני חושבת שאין מספיק במה למעשים טובים ולעשייה נכון, חברתית. נכון, בגלל זה התוכנית הזאת כן. נועדה. אני מודה לך שהזמנת אותי. אני מודה שבאת. איזה שיר תרצי לשמוע? ברי סחרוב? יאללה. יאללה. כמה יוסי. את רוצה להגיד למה בחרת או שאין סיבה מבית? קודם כל, אני אוהבת את ברי סחרוב ואת כל הדברים שלו, אבל בכמה יוסי אני כאילו יכולה לדמיין איזושהי תמונה של החיים שכונה. שהוא של שכונה, של פעם כזאת, ולא שאני גדלתי בשכונה כזאת, אבל אני חושבת שהוא הצליח להעביר במילים ובמנגינה ממש סרט בעיניי. אז זה מקסים אותי כל פעם מחדש. כמה יוסי. השכונה היא קרוב, על שם יושב הוא
כמה יוסי! נכנסנו לקצב. נכנסנו לקצב ולשכונה. אנחנו, יש לנו עוד כמה דקות, לא עוד הרבה. רצית לספר על איזה אירוע של מכירת אומנות גדול. נכון, נכון, תודה. שאני גם רוצה לבוא, אני גם רוצה לשמוע, כן. כדאי. כדאי. אז השנה השביעית שאנחנו עושים יחד עם בנק דיסקונט, וזו ההזדמנות להגיד תודה לשולמית נוס, עוצרת בנק דיסקונט, ולוורה פלפול שעוצרת יחד איתה את התערוכה. אנחנו עושים מדי שנה תערוכה שמרכזת אומנות ישראלית של באמת מיטב האומנים ותיקים וצעירים, שתורמים את העבודות שלהם, למען גיוס כספים לרוח הישראלית, לפעילות שלנו עם ילדים ובני נוער. איפה ומתי זה קורה? השנה זה קורה ב-14 לנובמבר, שזה ממש ממש בקרוב. ביום חמישי תהיה הפתיחה, והתערוכה תהיה פתוחה אחר כך למשך 10 ימים. התערוכה תתקיים בגלריית למון פריים. שזה איפה? זה בנמל תל אביב, ממש בכניסה. והגלריה התגייסה לטובת העניין, ומעמידה גם כן מאומני הגלריה בתערוכה, ומעמידה לרשותנו את הגלריה היפהפייה שלהם ואת המתחם שלהם לצורך התערוכה. ובמשך 10 ימים תהיה הזדמנות לבוא, גם לראות עבודות באמת יפהפיות ממיטב האומנים הישראלים וגם כמה מחול. הראשונה היו גם כמה אומנים בינלאומיים. וכל מי שירכוש מהעבודות יתרום לרוח הישראלית. לגמרי, לגמרי, לגמרי. וגם ייהנה מעבודות אומנות. נכון, שוות אז מאוד. אני מזמינה אותך ואת הציבור בטוח. בכלל לבוא. זה יהיה פתוח 10 ימים. זה יהיה פתוח במשך 10 ימים, והפתיחה היא ב-14 לנובמבר, ב-7 בערב, בהחלט. מקסים. אז כל מי שרוצה, מוזמן, ובטח יהיה פרטים באתר שלכם גם. נכון. ובפייסבוק. נכון, נכון. הפייסבוק זה המקום הכי טוב. הכי טוב. ואינסטגרם, כן. לעקוב, גם לראות עבודות שכבר מתחילות לעלות. אפשר לשאול שאלות, להתעניין, ואנחנו נשמח לתת את כל הפרטים. אני רציתי לשאול אותך ככה לפני זה, עוד איזה סיפור ככה על הקשר המיוחד הזה בין המנטורים לנוער. אם יש לך ככה איזה רגע שדווח לך עליו, שהוא מרגש. יש המון, אני אבחר אחד אולי, אני אספר על בחור, אני אגיד א', ברור. אני לא אנקוב בשמו. הוא הגיע לכפר הנוער בכיתה ז', שהוא לא ידע לקרוא ולכתוב. הבחור היה, עדיין, הוא בחור סופר אינטליגנטי, אבל הוא עם דיסלקציה מאוד קשה. ובגלל שהוא כזה בחור אינטליגנטי, הוא במשך השנים הצליח לעבוד על המערכת ולצלוח ולעבור מכיתה לכיתה, עד שזה כבר לא ניתן. לא עבד יותר, וככה הוא הגיע לכפר הנוער. ובכפר הנוער באמת הוא התחיל ממש בראשית קריאה, ואחרי 5 שנים הגיע לתעודת בגרות שלמה מצוינת, ולא הסתפק בזה. בסיום השהות שלו בכפר באמת חבר גם למנטור והמשיך הלאה ללימודי י"ג-י"ד על מנת ללמוד טכנאות, ללמוד מקצוע. בהמשך הוא התגייס לחיל האוויר, היום הוא חייל במערך הטכני של חיל האוויר. הוא היה מיועד לתחום מסוים והתאכזב נורא שהוא בסופו של דבר לא שובץ אליו, רק בשביל ללמוד ולהבין שהוא בעצם שובץ ליחידה הרבה יותר יוקרתית ומתקדמת, בגלל שהוא כל כך הצליח ורק כישורים יוצאי דופן. הוא לאחרונה קיבל תעודת הצטיינות. את מדברת על זה ממש כמו איזה אימא גאה כזאת. ממש, אני גאה בכל אחד ואחד מהם. מקסים, מחוברת. ולא רק שהוא קיבל תעודת הצטיינות, הוא צפוי להשתחרר וכבר ביקשו ממנו להמשיך ולהישאר בצבא, אבל הוא ממש לא מסתפק רק בשירות הצבאי המאוד מוצלח שלו, אלא כבר חושב על לימודי הנדסה. ולרוח הישראלית יש קרן מלגות שאולי לא הזכרתי. נכון. שמיועדת לבוגרי כפרי הנוער,
בכספים של הקרן אנחנו באמת מוכנים לתת לכל דבר שיכול לקדם את החבר'ה קדימה. זה יכול להיות השלמת בגרויות או פסיכומטרי או לימודי מקצוע או לימודי הנדסאים או לימודי תעודה. וכמובן לימודי תואר, והוא מכוון ללימודי הנדסה, ואני לגמרי לגמרי מאמינה שהוא יצליח להגיע לשם. אני נהנית לראות ככה את העיניים שלך, את ההתרגשות שלך מה... כן, כי אם את תשאלי אותו, הוא יספר לך על המקום הכל כך חשוב של המנטור שלו לאורך הדרך הזאת, שהיה מי שטבע איתו צעד אחרי צעד את תמונת העתיד, הזוהרת הזאת, ואין לי ספק שעתידו יזהר כמו שההווה שלו, וזה כל כך משמעותי לכל אחד מאיתנו. יש מין אמירה כזאת שכל ילד צריך מבוגר אחד שיאמין בו. לגמרי. והמנטור או המנטורית זה אותו מבוגר במקרים שלנו, והאמונה שלהם והאהבה שלהם, כל אחד בחניך או בצעיר או בצעירה שלו, פשוט גורמת להם לפרוץ קדימה, לממש פוטנציאל, להעיז ולעשות דברים, לחלום על דברים שהם אפילו לא ידעו שהיו קיימים קודם. אז תענוג גדול. לזה אני לגמרי מתחברת. כן. ואמרת לי שיש איזה מישהו מאוד מיוחד שעומד בראש כל המערך הזה של המתנדבים. נכון. שרציתי לשמוע עליו קצת. אז יש לנו מדי איזושהי תקופה עומד מישהו, יושב ראש, בראש מערך המתנדבים, וגם יושב ראש הארגון שלנו, משה אטיאס, היה בעברו יושב ראש מערך המתנדבים. מה התפקיד שלו? התפקיד שלו לתכלל את כל עבודתם, את כל הקבוצות של המתנדבים, לנהל יושבי ראש, פורומים של יושבי ראש, למשל של כל קבוצות רכיבה על אופניים, של כל הפורומים של המנהיגות. עכשיו אני מבינה איך אתם מצליחים לעשות הכל, כי זה באמת, את סיפרת פה על כל כך הרבה דברים, וכל כך הרבה תוכניות, וכל כך הרבה גם מיקרו-מנג'מנט, באמת לצוות את ה... את הילדים, ולראות שזה עובד, ולעקוב אחרי זה, וזה פשוט המון המון עבודה. נכון, אז בראש המערך המתנדבים עומד היום אילן לינארד, ולפניו היה ימי טרסי, ששניהם נמצאים דרך אגב באותו צוות היגוי של התוכנית המנטורים, שמאפשרת באמת, והם כולנו יושבים ביחד באופן אישי, יחד עם צוות הכפרים על המאץ'מייקינג הזה, יחד עם מנהלת התוכנית שלנו דנית ועם רמי וריבה וכל צוות הרוח הישראלית שבאמת בלעדיהם אי אפשר לעשות שום דבר. כל אחד ואחד מהצוות הקטן הזה מחויב בכל כולו לפעילות, וזה עבודה, אבל הרבה עבודה. זה עבודה מכל הלב, באמת עבודה שנעשית מתוך איזושהי תחושת שליחות מאוד מאוד גדולה. זה כל כך מורגש אלייך שפשוט אי אפשר לפספס. ואני בטוחה שאת מקרינה את זה לצוות ושהכל בדמותך גם בהקשר הזה. כל אחד מהם הוא מחויב לא פחות ומעביר את זה הלאה, ובטח ובטח שהמתנדבים וכל אנשי הרוח הישראלית. אדוות. לגמרי. אנחנו קצת לקראת סיום, אז אני רוצה לשאול אותך ככה על חלומות לעתיד, גם אישיים, גם לגבי הרוח הישראלית, גם לגבי המדינה. מה היית רוצה שיקרה? כשבפגישתנו הבא תגיד לי, את יודעת, דיברנו על זה וזה קרה. וזה קרה. קודם כל במדינה הייתי רוצה לראות הרבה יותר סובלנות והרבה פחות שיפוטיות. אנחנו עובדים עם הרבה אוכלוסיות של עולים, גם עולים מחבר העמים וגם עולים מאתיופיה. ואת מרגישה לאורך כל הדרך שהרבה אנשים לא מקבלים באמת הזדמנות שווה כבר מראשית הדרך, וזה נורא חבל, כי אני חושבת שיש לנו המון הזדמנויות פה בארץ, המון מקום ליזמות, המון מקום לפריחה, ופריחה של אחד לא באה על פריחה, על חשבון פריחה של מישהו אחר. אז הייתי רוצה לראות הרבה יותר כבוד הדדי, הייתי רוצה לראות פתיחות וקבלה. אני חושבת שבהקשר הזה אני אספר אולי בדקה, אנחנו מדי שנה מסייעים למסעות שורשים לאתיופיה, לכפרי הנוער, ומשתתפים במסעות האלו הרבה מאוד צעירים שעלו לארץ או אפילו נולדו בארץ, וזוכים להגיע לאתיופיה ולהכיר את המורשת שלהם. הרבה פעמים לפגוש בני משפחה שלהם. אני נסעתי לפני שנה וחצי עם משלחת של כפר הנוער רמת הדסה,
ובמשלחת שאני הייתי בה היה ילד אחד שפגש את סבתא שלו, שהוא לא ראה אותה מגיל ילדות. אותה סבתא הלכה במשך 3 ימים ברגל לבית של אחותה בגונדר בשביל לפגוש את הנכד שלה. ושהיא פגשה אותו, היא חיבקה אותו ונשקה אותו, ואחר כך חיבקה ונשקה כל אחד מאיתנו והודתה לנו שהבאנו לה אותה. ואחר כך התכנסנו ככה לשבת ביחד, ואם את מרשה לי, היא נגעה בו ככה כל הזמן והכניסה לו את היד מתחת לחולצה. להרגיש את ה... כל הזמן רצתה למשש אותו ולמשמש אותו, וככה ראית שהיא לא... לא שבעה מזה. לא שבעה מזה. ואחרי שעה וחצי שהוקדש לביקור הזה, היינו צריכים לקום וללכת, כי היה לוז, היה לנו הרבה מאוד ביקורים לעשות. והיא לא רצתה לעזוב אותו, והוא לא רצה לעזוב אותה. והיה ככה, את יודעת, דין ודברים מה עושים, כי אנחנו לא משאירים אף אחד בבית שאנחנו לא מכירים בגונדר. ובסופו של דבר השארנו אותו שם לעוד כמה שעות, וחזרנו לאסוף אותו בערב. והיו כל כך הרבה מפגשים מרגשים כאלו, וזו הזדמנות שלי גם להגיד תודה, כי עשינו ממש, סיימנו לפני החג Head Start, בשביל להוציא מסע נוסף לאתיופיה, של מסע שורשים של כפר הנוער בן יקיר, שסיים בהצלחה, והרבה מאוד אנשים תרמו לזה, אז באמת הזדמנות להודות לכל אחד שתרם. תמך. תמך, כן. אז אני חושבת שיש לנו הרבה מה לעשות עוד בנוגע לקהילה של יוצאי אתיופיה, לעולים מחבר העמים, ובכלל לישראלים שלא שפר עליהם מזלם, והתחלת הדרך שלהם הייתה צנועה, והדרך שהם עושים היא קשה. הייתי רוצה לראות עוד הרבה מהרוח הישראלית, עוד הרבה אנשים שעושים למען החברה, כל אחד בדרכו וכל אחד במקום, לגמרי. במקום שמתאים לו, כל אחד לפי האג'נדה שלו, ו... אנחנו יודעים להעביר הרבה מאוד ביקורת, שזה בסדר גמור, אבל הרבה מאוד גם בידיים שלנו. אז כל אחד יכול לעשות במקום שלו את הקצת שלו. זה השיר, אנשים להם חיכינו, זה אנחנו. כן, כן. לא לחכות שאף אחד יעשה, לעשות בעצמנו. חד משמעית, חד משמעית. אז זה ככה חברתית כללית. ארגונית, הייתי רוצה לראות אותנו... צומחים וגדלים לתוכניות נוספות, בעיקר לנושא של, יש את האג'נדה הגדולה של הסוכנות היהודית, שבראשה עומד עכשיו היושב ראש בוז'י הרצוג, באמת להיות השולחן העגול הגלובלי של יהדות העולם, שישראל במרכזה, אבל באמת שמחברת את כל היהודים באשר הם. והייתי רוצה לראות גם אותנו ברוח הישראלית מתחברים לעשייה עם יהדות העולם למען איזושהי אחדות כוללת כזאת, ובאמת מתוך עיניים טובות, אחים כולנו. לגמרי. וברמה האישית הייתי שמחה להרחיב את ההשפעה בדרכים שאני אולי עוד לא יודעת איך הם יקרו, אבל... איך הם יבואו לפתחך. לעשות טוב, כן, כן. או שתמצאי אותם. כן, וליהנות כמובן ברמה האישית מהמשפחה, מהילדים, מהחברים. אני מאחלת לך את כל אלו. תודה רבה. וגם לנו, שהתגלגלו לפתחך מקומות טובים לעשות בהם טוב, ולעשות השפעה טובה, עם הברק הזה בעיניים, ועם האמונה בטוב, וברוח הישראלית. ואני רוצה מאוד להודות לך שבאת, מאוד נהניתי לשמוע אותך. תודה על ההזמנה, תודה לך. זה היה פתיחה נהדרת לשנה הזאת. תודה. ולעשייה, ושיהיה פה רק טוב. אמן. עם מה נסיים? את רוצה את יום שישי? יאללה. נרקוד? יאללה. דיברנו שאנחנו אוהבות לקרוד. מיקי, תודה רבה. תודה. המון, המון, המון בהצלחה. תודה, איריס, תודה. יום שישי, את יודעת. מתחיל מאוחר כרגיל, אין לי כוח לקום, אין לי חשק לכלום. יום ראשון דיכאון, יום שני עצבני,
Shishi